מורי ורבי ועטרת ראשי, זכר צדיק קדוש לברכה לחיי העולם הבא. בהקדמה לספריו הגדולים אור לציון. וברוך השם מפי מורנו ראש הישיבה, מרן הגאון האמיתי, מופלג בדורו, הלן בעומקה של הלכה, עמוק עמוק מאמצענו. מורי ורבי ועטרת ראשי, רבי עזרא עטיה, זכר צדיק לברכה, שהיה ליבו רחב כאולם, והיה מבעית בעיון התלמוד, וזיכני השם יתברך, וזכיתי לצוק מים על ידיו, ולחזות בנועם פניו על יחותיו הקודש. מוריי ורבותיי, במלאת היובל שנים לסילוקו, נערכת כאן עצרת זיכרון בראשותם של ראש הישיבה הגאון הגדול רבי משה צדקה, בנו הגדול הרב הגאון רבי דוד עטיה, יהיה לו ימים טובים, וכל הרבנים, כל אחד לפי כבודו, לפי מעלתו, והבחורים היקרים. הגמרא במסכת סוטה מ"ז עמוד א', משמת יוסף בן יועזר איש צרדה ויוסף בן יהודה איש ירושלים, בטלו האשכולות, שנאמר אין אשכול לאכול, ביקורה איבדה נפשי. והגמרא דף אחרי זה עמוד ב', מהי אשכולות? אמר רב יהודה, אמר שמואל, איש שהכל בו, וכותב רש"י שהכל בו תורה באמיתה ואין דופי ושכחה ומחלוקת. מוריי ורבותיי, הדברים האלה מתאימים מאוד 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 למרן ראש הישיבה החכם רבי עזרא עטיה, זכר צדיק לברכה. תורה באמיתה ואין דופי ושכחה ומחלוקת. איש שהכל בו תורה, מצוות, מידות טובות, חוכמה וחסידות, תורה באמיתה, כפי שהנהיל את תלמידיו. שטחיות העמידה על עומק הפנימיות, ואין דופי ואין שיחה, הכל פרוץ לפניו כשולחן ערוך, בכל מקצועות התורה, בנסתר ובנגלה, בהלכה ובהוראה למעשה ובעיון הסוגיות. רבי עזרא עטיה, דמות ראשונים, אבל היום, שנים לאחר שהוא נסתלק מן העולם, קשה מאוד מאוד לספוד לו. קשה להיות בטוחים, חס ושלום, שלא נהיה בכלל, שלא נספד כהלכה. כי המרחק של השנים וירידת הדורות לא נותנים לנו את הכלים, את היכולת לדעת להעריך את הסגולות הנפלאות, את המעלות הנשגבות, שהיה כמלאך אלוהים משרת עליון. חשבתי שכדי לומר דברים שעם תועלת ושיהיה קצת קשר לדורנו, לדבר על נקודה אחת מתוך פרקי חייו, שאותה נקודה אפשר ליישם אותה גם בזמננו, כדי שלא ולא להתיימר לומר עכשיו דברי הספד עליו, כי מה, אנחנו קטנים שאין לנו ראויים בכלל לעמוד לדבר אודותיו. ולכן כדאי לדבר רק על נקודה, דעתי, לדבר על נקודה אחת שהיא מאוד מאוד חשובה לקבל ממנה, והי ייתן אל ליבו שגם אנחנו נלך באותה הדרך. בהיות שמור אבי עטרת ראשי עליו השלום היה תלמידו המובהק, וכפי שהוא התבטא פעם, שהוא מוסר את הישיבה בידו, ואמר שהיה כל המאמצים
של רבי יוסף חיים בבבל שהשפיע על הרנום הנדיב, רבי יוסף אברהם שלום, שכל המצים של רבי שלמה לניאדוב, של חכם אפרים כהן, כל המעשו כאן, שעברו אחרי חורבן הבית בעיר העתיקה ועברו לבתי כנסיות, הכל היה כדאי בשביל שיהיה חכם בציון אחד בעולם. כך אמר רבי עזרא לרבי יהושע סלם. לכן אני חושב שיביא תועלת גדולה לדבר על נושא של רב ותלמיד. מהו הקשר בין רב לתלמיד? לצערנו יש ירידה מאוד בעניין הזה. תחילה נזכיר, כמו שהזכיר כאן, את מורו ורבו של רבי עזרא עליו השלום. אף על פי שהמקובל ביותר יותר שרבי עזרא הגיע לכל בכוחות עצמו. קשה להצביע על מישהו ולומר הוא היה שלו, הוא היה הרב שלו. אבל היה חכם אחד שרבי עזרא החזיק אותו שהוא מורו ורבו. הוא חכם רבי אברהם עדס עליו השלום. שרבי עזרא אמר עליו, כך אמר מור אבי אמר לי שבשמו של רבי עזרא, שהוא היה בעל רוח הקודש. וכשהיה מזכיר אותו, נזכר ממנו, אפילו עשרות שנים לאחר פטירתו, היו עיניו זולגות דמעות. היה בוכה. זה קשר של תלמיד לרב ורב לתלמיד, יותר מבן לאביו. אהבת אמת. הוא קיבל ממנו חיי העולם, אביך מביאיך לחיי העולם הזה, ורבך מביאיך לחיי העולם הבא. גם מור אבי עליו השלום, הוא כתב ואמר כמה פעמים, שכבכל הוראה שהוא מורה לרבים, לפני שהוא מורה את ההוראה, ניצבת למולו דמותו של מורו ורבו רבי עזרא עתיה עליו השלום. ובתחילה הוא מיד חושב, ואיך רבי עזרא היה עונה על השאלה, ואיך הוא היה משיב, ואיך הוא היה פוסק, ורק אחר כך הוא היה מורה הוראה. זה שוב הקשר של רב לתלמיד. וכך היה מור אבי עליו השלום, הוא אומר שיעור כמעט 4 שעות, 3.5 שעות ברצף. הוא היה קם, עומד, לא יכול לעמוד, היה תופס בקיר שלא ייפול, מסירות נפש והתאמצות ללמד, ללמוד עם התלמידים. להבדיל היום שיעורים, השיעורים היו פעם שעתיים בזמן שאנחנו היינו צעירים. היום 40, 45 דקות, אומר, כמו הרצאה, כמו פלפול. אומרים משהו, שיעור, זה שיעור. שיעור פירושו הרב לומד עם התלמיד, לא שהרב מרצה לתלמיד. הוא לומד איתו, מלמד אותו, מעמיד אותו על האמת, מכוון אותו את דרך היושר. זה צריך לקחת זמן, זה לא ברגע אחד. אני חושב שלפחות והי ייתן לליבו לאמץ את הדברים הללו. אנחנו היה, מן הנכון היה לקום ולומר כאן, בכנס הזה, לומר שאנחנו צריכים לאמץ את דרך הלימוד, את שיטת העיון, את שיטת המיטה של תורה, את הדרך של רבי עזרא עליו השלום. אבל אני רוצה לומר עוד דבר. צריכים גם לקחת בחשבון שבדורות ההם של רבותינו עליהם השלום, לא היו ספרי האחרונים האשכנזים נפוצים כל כך. אף אחד מהם לא עסק בחידושי הגאון רב חיים הלוי סולובייצ'יק על הרמב״ם, או בשערי יוישר של רב שמעון שקופ, או אפילו בשיעורי רב שמואל רוזובסקי. היום אין ראש ישיבה בעולם שיכול למסור שיעור מבלי להסתכל קודם חידושי רב שמואל רוזובסקי. אז ממילא קשה לבוא ולומר, בואו ונשנה הדרך, נחזיר עטרה ליושנה ונלמד כמו הדרך. מה כן האמת הנכונה זה שיטת המיצוע. צריך ללמוד באותה דרך, היינו לעמוד על חלק הפשט של הסוגיה עד הסוף, לא לוותר על דיבור אחד במערשה, ללמוד בתירוץ ולהבין מה ההבדל בין הקושיה לבין התירוץ, מה ההבדל מתירוץ ראשון לתירוץ, בפשט הדברים. בנוסף לכך, לשלב גם את חידושי רבנו אשכנז, רבותינו גדולי ראש ישיבות ליבר, קיבלו את זה מרבותיהם שהעבירו את השמועה לדורנו. אין דרך אחרת. זו הדרך היותר נכונה וזו הדרך שצריכים ליישם לעצמנו. אבל בדבר אחד, בוודאי ובוודאי שאין מחלוקת.
קשר לתלמיד צריך להיות כמו שהיה אז. המסירות נפש לתלמידים, עד דכדוכה של נפש, ללמד אותם, להעמיד אותם על דרך האמת, ליישר אורחותיהם. על כך למסור נפש. זה צריך. כי האהבה לתלמידים היא אהבה עיקרית בחינוך של התלמידים. הרבי עזרא עליו השלום היה מעיין הרבה בחזוני, בדברי המהרש"א, ולא היה מדלג אפילו על מהרש"א אחד. וכפי שסיפרו כאן, נגלה לו בחלום וברך אותו, ואני שמעתי גם את זה הרב מורבי, סיפור אמיתי ונכון. נוסף לזה הייתה התורה שלו תורה לשמה. מה זה תורה לשמה? כשרבנו החזון איש היה בירושלים, הוא הלך לכותל המערבי וחזר לעיר העתיקה, עבר דרך פורת יוסף, נכנס לנוע בחצר של ישיבת פורת יוסף. וכשרבי עזרא שמע שהחזון איש בחוץ, הוא יצא להקביל את פניו. אני שמעתי את הסיפור ממורי, ואני אספר כמו שהוא סיפר, שמעתי מפיו. הוא אמר, שרבי עזרא אמר לעצמו, מה יש לדבר עם החזון איש? להגיד לו איזה חידוש תורה. אמר לו איזה קושיה ואיזה תירוץ ואיזה מסקנה להלכה שהוא העלה לו. וחזון איש נענע בראשו. אחר כך שבא להיפרד ויצא החזון איש, אז הרב מורבי עליו השלום נלווה לרבי עזרא, חזר איתו עם רבי עזרא. ואני כמדומני חכם יוסף עדס, נדמה לי רבי עזרא שעיו, הם הלכו יחד עם החזון איש. וכשהחזון איש הלך איתם, אמר להם ראש הישיבה שלכם, סברתו היא כסברת הרשב"א. החזון איש, ב-5-10 דקות שדיבר בלימוד עם רבי עזרא, ידע להגדיר אותו, הוא ראה מולו ראשונים, הוא ראה למולו את הרשב"א, הוא ראה למולו את הסברה הישרה, חודרת ועומקת עד עומקה של סוגיה. הגמרא בעירובין אומרת, אמר רבי אבא אמר שמואל, 3 שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל, הללו אומרים הלכה כמותנו, והללו אומרים הלכה כמותנו, יצתה בת קול ואמרה, אלו ואלו חיים, והלכה כבית הלל. שאלה הגמרא, וכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוקים חיים, ותאמר הלכה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם, תרצה הגמרא, מפני שנוחים ועלובים הם, ושונים דבריהם ודברי בית שמאי, ולא עוד, אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. הפרשים שואלים, כי בגלל שהאדם זכה לענבה, לכן יש מסוא פנים בדבר, השמאי יש פרוטקציה, על מישהו ענב אומר הלכה כמותו. מסבירים הפרשים, שעצם הסגולה של הענבה, היא עוזרת לאדם לכוון לעבודה של תורה. הוי כל צמא לכו למים. מה המים מניחים מקום גבוה ויורדים למקום שפל, כך דברי תורה מניחים אדם גבוה שיש לו גבהות הלב ויורדים למקום שפל, מקום שהענווה, מקום שאתה מוצא גדלותו, אתה מוצא אנמנתנותו. הבהתליה. משה רבנו אבי הרועים, נזר הבריאה, זכה שהתורה נקראת על שמו, זכרו תורת משה עבדי. ולמה? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. רבנו אחידה בשם הגדולים כותב שרבי יוסף קארו עליו השלום זכה שהלכה כמותו בשולחן ערוך מכוח הענבה. הענבה היא שמכוונת את האדם לאמיתה של תורה. הזכרתי, אחידה אומר תורה לשמה, לעשות נחת רוח לבורא יתברך בלי כל תועלת עצמית של כבוד או של התנשאות. זוהי תורה לשמה.
הקדוש ברוך הוא הותיר לנו חביבו, הגאון הגדול והצדיק רבי דוד עתי יהיה לאורך ימים טובים, שריד לדור דעה. אני זוכר היחס המיוחד של מור אבי עליו השלום, חם דוד עתי. הוא בנו של המורה. זה מושג אחר, בנו של המורה. כזו אהבה הייתה לו לרבו, שזה הקרין גם לבנו של רבו. זכותו של מרן עליו השלום תעמוד לו, לבנו היקר, לבני משפחתו, לכל יוצא חלציו. זכותו תעמוד לישיבת פורת יוסף, לחכמיה, לתלמידיה ולראשה, ויעמוד בתפילה על כל משפחתו ועל כל תלמידיו ותלמידי תלמידיו עד יבוא גואל. אי אפשר שלא להזכיר את האסון הגדול שהיה במירון, בתוך ההילולה והשמחה שהייתה שם, ובמעמד קבלת עול מלכות שמיים הזה. ועל כך נאמר וידום אהרון, אבל משה רבנו ציווה, ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו בקרוב בנחלת ציון ובניין ירושלים, ונזכה לגואל צדק לתחיית המתים במהרה בימינו, אמן.